מארצות הברית, תלמיד את הספר על שם הרמב״ם, תושב בוסטון, הרווארד דרווין, הובילה שם שפתם. ונטעתים בארץ הזאת באמת, בכל ליבי ובכל נפשי. איננו הרות בדור הזה בהתגשמות נבואות הנחמה של התנ״ך. אנו שבנו אל הארץ, והארץ שבה לתת את פריה. העינן דוד ונטורה, עלה מצרפת לפני 4 שנים, התיישב בעופרה, מאז כבר זכה בפרסים בינלאומיים על יין שלו, הדבר הוא חלק מגל, מתופעה. מלאו אסמנו בר ויקרנו יין. אני באתי מצרפת לפני 7 שנים, באתי לארץ ביהודה ושומרון בעופרה, והחלום שלי היה לבנות יקב, לעשות יין פה בארץ ישראל, בארץ הקדושה. ועכשיו אני מייצר יין בארץ ישראל. אני עושה כמו, אני מרגיש, יש לי, אומרים, למדתי את זה המילה בעברית, כישרון. עכשיו היין הזה, הוא התחיל לקבל את הטעם של החבית, מה שאני מחפש ביין. פה הוא חושב יצא הכל מעולה. פה אפשר לראות, פינגרלייקס אינטרנשיונל, זה פרס שקיבל בניו יורק. מרלו, שירז, קיבל כל הפרסים פה בארץ. היה חלום לפני 4 שנים, 5 שנים, לעשות יין פה בארץ. ופתאום עשיתי יין וקיבלתי פרס בצרפת. בשבילי היה מטורף, ודאי שמעתי את זה, הייתי שמח, כי הבקבוק שלי הלך לצרפת ונותן מדליה. שלום רן, ברוך אתה, אדוני כולם, ברוך פרי גפן. ואני חושב זה עוד שנה יהיה יין, חבל על הזמן. קניית בתים, שדות וכרמים בארץ ישראל היא סימן לשיבת העם היהודי לארצו. נביא שקנה שדה ניבה, עוד יקנו בתים ושדות וכרמים בארץ הזאת. א', מי הנביא? ב', היכן הייתה השדה שנקנתה? אלכסנדר קהלן מארצות הברית, דוד ונטורה דיבר בלשון משנה, הוא אמר, השדה שנקנתה, במשנה שדה בנקרה, אנחנו בתנ״ך, השדה נקנה. השדה, זה, היום בעברית, מדברים תנ״ך, לא מדברים משנה. אנחנו שואלים אותך, אם כן, מי הנביא שאמר שעוד יקנו בתים ושדות וחמים בארץ הזאת? יוליה. והיכן היה השדה שנקנה? על 10 נקודות. שירה לורנס, מאוסטרליה, תלמידת בית הספר כתר תורה, תושבת סידני, עם החרש תחרישי בעת הזאת. ונטעתי בארץ הזאת באמת, בכל ליבי ובכל נפשי, אמר הנביא ירמיהו. ועכשיו לפתגם, אין דבר העומד בפני הרצון. האומנית מירלה אהרוני עוסקת בגרפיקה. היא המחשה שאין כמוה לסיסמה הזאת. היא גם פעילת ציבור בירושלים. על כן, ראש עיריית ירושלים, ניר ברקת, יצטרף עוד מעט למירלה אהרוני, בהצגת השאלה. כשנולדתי וההורים הביולוגיים שלי הבינו שזה הסיפור, אז הם ניתשו אותי, ובגיל 3 עברתי לבית חולים אלים בקהילת יובל, ושם התאהבה בי בחורה בשם צופית, חממי, שהייתה בת שירות לאומי, והיא לקחה אותי למשפחה שלה, והמשפחה שלה התאהבה בי, והם נמצאו אותי. ואז בגיל 12, מסיבות אובייקטיביות שהבית כבר לא היה נגיש, וכבר השאר האחיות והאחים עזבו את הבית, וחזרתי לאלים. החופש הגדול בקטנות, והם מתארחים אצל משפחה, משפחת גיליס. התאהבו בי ממש ברמות קשות ביותר, והם בעצם הפכו להיות ההורים שלי לכל דבר ועניין, הם הסבא והסבתא לילד שלי. ואני תמיד שואלת את עצמי מה קורה לילדים שנטשו אותם, ולא התמזל להם המזל. עברתי לחיות בסביבה רגילה לכל דבר. אני קמה בבוקר, ואני שולחת את הבן שלי לבית ספר, ואנחנו עושים איתו שיעורי בית, ולוקחים אותו לחוגים. טוב, אז קודם כל נכתוב, ואחר כך תעמיד את הסדר שלך. אני גרפיקאית כבר 10 שנים, ולמדתי עיצוב ידני, והייתי חותכת עם מפסקים חיתוך, עם הפה. אני מעצבת הכל מהכל, בעזרת כף רגלי השמאלית. מירלה הגיעה אלינו לפני 4 שנים, התייצבה ואמרה, איך אני יכולה לעזור לקדם את ירושלים? והתגייסה ונרתמה גם למען האוכלוסייה שהיא מייצגת וגם למען אחרים. ואין לי ספק שתצליח. החלום שלי זה שכל מה שעברתי הביא אותי למקום טוב, למקום של עשייה, למקום של שמחה. ולהכיר להיות בסופו של דבר דמות ציבורי שמשפיעה.
איש אחד שיבח אישה על פועלה המיוחד ואמר לה, אל תראי, כל אשר תאמרי יעשה לך, כי יודע כל שער עמי, כי אשת חיילת. א', מי האישה? ב', מה הבטיח האיש לאישה במעמד זה? בהצלחה. בהצלחה. תראי, הבחורה הזאת היא הראשונה שאמרה בהצלחה. שירה לורנס מאוסטרליה. מי האישה שכך שיבחו אותה? רות המואביק. כן. מה הבטיח האיש לאישה במעמד לרות? That she would be safe in gleaning in his fields and drinking with his men, and she wouldn't be arrested, and she should eat with his people and stay in that field and be safe. That's all your speech, because 10 minutes, 10 points. תראו כמה מיוחדת העברית, הסתכלתי בתנ"ך מול התרגום. ארבע מילים שלנו, אל יתהלל חוגר כי מפתח. הסתכלתי בתרגום באנגלית, 16 מילים. Let not him that gets on his armor boast himself as he that puts it off. הבנתם? פרשטייסט. אריה צ'פקי מדרום אפריקה, ישיב הקולג', רנסבורג. אני שמעתי עליך לאמור, תשמע חלום לפתור אותו. החקלאי הוותיק בגליל התחתון חזר הביתה ערב אחד ברשת מיוסרת ואמר, אני עוזב את החקלאות.